הגאולה עדיף. זאת אומרת, שעדיף, נכון שיש את הכלל, כן, מעבירים על המצוות, שזה כלל שבדרך הזו או אחרת אנחנו מקיימים את זה כל יום, אבל יש את הכלל שעדיף לזמור גאולה לגאולה. אז תהיה לך עוד שאלה, מה כל כך מיוחד בלזמור גאולה לגאולה, שתעדף על הכלל שאנחנו מקיימים אותו בערך כל יום, בדרך לא אחרת, שאין מעבירים על המצוות. אומר לנו רש"י שלזמור גאולה לגאולה, לגאולת פורים וגאולת פסח. מה שמיוחד בשני הגאולות האלה, שכל גאולה היא גאולה בצורה שונה.